שלום וברוכים הבאים. שמי רועי יושר וברוכים הבאים למפגש המרגש והמדהים של קבוצת אג'ל ישראל. למי שלא מכיר, קבוצת אג'ל ישראל נפגשה כבר לפני, במשך שנה היא נפגשה והפסיקה להפגש לפני בערך שנה וחצי, עקב קשיים טכניים, בעיקר זמן וגם מכיוון שנקבעו לנו המרצים. זה נשמע קצת מוזר, אבל בארץ שלנו, כמות האנשים שידוע לאג'ל לפני שנה וחצי, או רק ששמעו על אג'ל, היא הייתה באמת נקודה, כל האנשים שבאמת הרגישו שהם יכולים להרצות על זה, או לדבר על זה, הייתה מאוד מאוד נמוכה. בשנה וחצי האחרונות, כמות האנשים שבאמת יכולים להגיד משהו, ושזה יישמע הגיוני, גדלה מאוד. אז אני מכיר היום לפחות 20 אנשים שיכולים לתת באמת חומר לקבוצה הזאת, ואני מקווה מאוד שגם ביניכם יהיו אנשים שירצו לכל לבוא ולדבר, לא ברמה של שעה וחצי, אתם יכולים לדבר סתם 20 דקות על ניסיון שלכם, של מימוש אג'ייל בארגון. שאלה קצרה, למי פה יצא לנסות לממש אג'ייל, חלקים מאקסטרים פרוגרמינג, סתם יוני טסטים, או דברים עשינו על זה בארגון שלו, בהרמת יד? יפה. מי היה רוצה להתחיל לנסות כזה דבר? מי אין לו עדיין מושג מה זה אג'ייל? שלום דני. זה דן מינקובץ' או דנקו. דנקו ייתן את ההרצאה השנייה בכנס. כנס, במפגש הזה. אתם מוזמנים לגשת לאתר של agileisrael.org. אתם מוזמנים לפתוח שם בלוגים אם אתם רוצים. כמה אנשים פה נרשמו לכנס דרך אתר? יפה. ואני ראיתי כמה אנשים שלא נרשמו ושהגיעו לקרות עצמן, וזו התחלה טובה. תגיעו, אל תשימו לב למה שאומרים לכם שאי אפשר. תשבור מוסכמות לדבר דבר. יש לנו, באג'נדה שלנו יש כמה דברים. ההרצאה הראשונה, אני אתן אותה ואנחנו נדבר על introduction agile development. אני חושב שזה ראוי שבמפגש הראשון, אחרי כל כך הרבה זמן, אנחנו נגדיר, או ננסה להגדיר אפילו ביחד. אני אתן לכם את ההשקפה שלי ואנחנו אולי ננסה לפתח איזושהי שיחה לגבי מה זה אומר, מה זה agile development, מה הרעיונות מאחורי זה, ולאן אנחנו ננסים לשאוף כשאנחנו מדברים על agile. ניקח איזושהי הפסקה של רבע שעה. אני מקווה שגם בין ההרצאות יהיה לנו גם איזשהו Q&A. אני יכול לשאול שאלות על דברים שאתם נתקלים בהם בארגון, ודנקו גם לקראת סוף ההרצאה שלך לדעתי נעשה איזשהו Q&A, שאנשים יכולים לשאול שאלות. אנחנו נגריל שני ספרים בסוף ההגרלה השנייה. הראשון נקרא Agile Project Management with Scrum, והשני נקרא Test Driven Development with Microsoft.net. שניהם ספרים מצוינים, ואני מבטיח לכם שיש עוד הרבה ספרים במאגר. אז אל תתבאסו עם הפעם, אתם לא זוכים, תסתכלו לבוא אותם כדי לקבל עוד ספרים. יש איזה שם שלא תגדה אג'נדה? אוקיי. קצת לגבי אג'ל ישראל, התחלנו לפני קצת יותר משנתיים. היה לנו אתר, האתר היה בכלל באג'ל ישראל.com, ואז הוא עבר לאג'ל ישראל.org, ואז הוא נפל, ואז הוא עלה עוד פעם. פרויקט רגיל לכל דבר, אני מניח שכולכם התחלתם בפרויקטים מהסוג הזה. עכשיו יש לנו באתר בלוגים, זה אומר שאתם מוזמנים אפילו לפתוח בלוגים שלכם באג'ל ישראל, אם יש לכם דברים שקשורים לניהול הפיתוח, דברים שקשורים בכלל לכל דבר שקשור בנושא הזה, אתם מוזמנים לפתוח בלוגים, זה בעברית או באנגלית, מן הסתם זה חינם. יש יותר מ-300 אנשים שרשומים לאג'ל עוד מהשנתיים הקודמות, וכולם קיבלו את האימייל. 150 מהאימיילים האלה חזרו אליי חזרה ב- לא עובד פה יותר, מי אתה בכלל, ותפסיק לשלוח לי ספאם. 150 לא ענו לי. ועוד כמה אנשים שהצליחו באמת להגיע. אני רוצה להגיד שאנחנו עכשיו בשלב של תכנון Agile Conference ראשון בישראל. ה-Agile Conference הראשון בישראל היה כבר אמור להתקיים בדצמבר הקרוב, אבל בגלל קשיים טכניים הוא כנראה לא התקיים בדצמבר הקרוב, בעיקר קשיים פוליטיים למיניהם. אם מישהו מעניין אותו לעזור בארגון של הדבר הזה, אתם מוזמנים לגשת אליי אחרי הפגישה הזאת. לשלוח לי אפילו אימייל. אנחנו צריכים אנשים שיעזרו, אם זה בארגון, אם זה לדבר עם ספונסרים. המטרה היא ליצור כנס אמיתי, כמו שיש בחול אג'ייל ב-2007, אקספי וכו'. המטרה היא ליצור כנס שכולנו היינו מגיעים להגיע אליו, לשמוע גם מרצים שמגיעים מחול, גם מרצים פה מהארץ, ובעיקר כנס שמאגד את הידע הקולקטיבי של מה שיש היום בישראל. לא רק של איזושהי חברה אחת, אלא באמת מכל מיני חברות, מכל מיני מקומות, כולל אנשים
שהם לא בהכרח מרצים מקצועיים שיוכלו לתת סשנים לגבי הניסיון שלהם ומה הם למדו בדרך קשה מהמימוש הזה. אני אשתוק עכשיו, אנחנו נתחיל עם ההרצאה האמיתית. אתם מוזמנים קודם כל לקרוא גם חלק מהדברים שאתם רואים פה, נמצאים גם בבלוג שלי ב-iSerializable.com. אני מניח שאינכם מפתחים, אז אתם מכירים את האינטרפייס הזה, ואם לא, קחו את זה בחשבון. אני עובד היום עם סלע ואני מנהל את תחום האג'ייל בסלע, שזה אומר בין השאר ייעוצים וכולי, לא ניכנס לזה עכשיו. בחלק הראשון אנחנו נדבר על להגדיר את אג'ייל, ואנחנו נדבר על למה אג'ייל כבר קיים, מה ההבדלים בין מתודולוגיות אג'ייל לבין מתודולוגיות קלאסיות. כשאני אומר את המילה אג'ייל בעברית, התרגום יכול להיות כמה מילים, יכול להיות זריז, יכול להיות גמיש, ומי ששמרתי כבר מיליון פעמים, כן, זה יכול להיות גם זמיש. אל תשתמשו במילה זמיש, זו מילה מאוד מעצבנת, תגידו אג'ילי, תגידו... אני אומר, אולי פה גמיש או אג'ילי, בדרך כלל. הרעיון מאחורי מתודולוגיות אג'ייל הוא לתת לאנשים שעושים את פיתוח המוצר, את פיתוח התוכנה, קומוניקציה יותר טובה בין צוות הפיתוח לבין הלקוח, בין צוות הפיתוח לצוותים אחרים. המטרה היא גם לקבל פידבק, זאת אומרת, לפתח משהו, לקבל פידבק אם זה מהלקוח, או אפילו מהקוד, האם הקוד שלי עדיין מתקמפל, האם הטסטים עדיין עוברים, לקבל פידבק כמה שיותר מהר. ואז יש לנו גם את ההזדמנות לתקן את הדברים שהתגלו. במרבית הפרויקטים, הפידבק סייקל, כמות הזמן שעוברת בין זה שאנחנו כותבים את הקוד ובין שאנחנו נותנים פידבק, האם הקוד הזה באמת עובד, או האם זה מה שהלקוח באמת התכוון, לפעמים מאוד ארוכה, לפעמים יכולת גם 8 חודשים, לפעמים שנה וחצי. ואז אנחנו יכולים לגלות שיש פרק זמן מאוד ארוך שבו עבדנו לחינם. אחת המטרות בפיתוח הג'ילי זה להקטין את הזמני תגובה האלה. לקבל יותר מידע לגבי מה אנחנו עושים ולכוון את עצמנו בהתאם לפידבק שאנחנו מקבלים. עוד דבר מאוד חשוב, וזה משהו שאני מניח שכולכם מכירים, היכולת להתמודד עם שינויים. כמה פרויקטים לדעתכם בעולם התוכנה, נכשלים? כשאני אומר נכשלים אני אגדיר את זה. נכשל זה אומר לא עמד בזמן, הוא עמד בזמן אבל בכלל עמד בדרישות, עמד בזמן ובדרישות אבל התקציב היה בערך פי 3, הוא עמד בזמן בדרישות ובתקציב אבל הדיווחות הייתה כל כך נמוכה שבכלל אף אחד לא השתמש בו, או שהיא בכלל להתבטל באמצע. ומישהו פה קרא שהוא היה בפרויקט כזה? שומע, באחד מהתנאים האלה? אוקיי. למישהו פה יצא להיות בפרויקט שביום הראשון הוא ידע שהפרויקט הזה יהיה אחד מהפרויקטים האלה? האמת שבעולם התוכנה, בעולם הפיתוח, מרבית הזמן, ואני יודע שזה קשה לאותו פרזה, אנחנו לא באמת יודעים מה אנחנו עושים. כשאנחנו מתחילים לעשות את זה, אנחנו מתחילים לגלות מה אנחנו עושים, אנחנו מתחילים להגיב בהתאם. הרגע הזה של, זה מה שהתכוונו, זה מה שאני באמת מנסה לעשות, אלה הרגעים שבהם אנחנו באמת מגלים את המוצר תוך כדי עבודה עליו. וזה קצת קשה להבין, כי בעולם הבנייה, שזה הרבה פעמים מה שמשווים אותו לעולם התוכנה, איך שבונים גשר, ככה בונים גם תוכנה. בעולם הבנייה זה נראה קצת אחרת. בעולם הבנייה זה מצליח, נכון? יש את הארכיטקט שמקבל הרבה כסף, ואז הוא בונה את הבלופרינט של כל הבנייה, ולארכיטקט יש את היכולת לדעת איזה חלקים של הבניין, תחת איזה לחץ, תחת איזה עומס, מתחת איזה אדמה ואיזה רוח, יכולים להיות תחת לחץ מסיבי, ואז בהתאם לחזק אותם. הוא ידע בערך איך לבנות את הבנייה תחת שהוא יעמוד בלחצים האלה. ואז לוקחים את הבלופרינט, ואז יוצא לתוכנית עבודה, ואז לוקחים הרבה אנשים שמרוויחים הרבה פחות כסף מהארכיטקט. והאנשים האלה לוקחים תוכנית עבודה ומייצרים בניין בתגובה לדבר הזה. זה לא תמיד עובד, אבל אחוזי ההצלחה הם הרבה יותר גבוהים מאשר בעולם התוכנה. למרות שבעולם התוכנה מנסים לעשות בדיוק את אותו דבר. ואחת הסיבות שבעולם התוכנה זה לא באמת מצליח, זה מכיוון שאין לנו את הכלים, גם המתמטיים וגם המחשוביים כדי לדעת האם הדיזיין שלנו מספיק טוב, האם מה שאנחנו בונים באמת עומד בדרישות. ומרבית הפרויקטים שנכשלים, אחת הסיבות העיקריות שהם אומרים שהפרויקט נכשל, זה בגלל שהלקוח כל הזמן שינה את דעתו. אוקיי? לוקחים גם את ה-requirements בצורה הטובה ביותר שאפשר, אבל הלקוח משנה את דעתו. וזאת אחת הבעיות הרציניות, אנחנו לא רוצים שהלקוח משנה את דעתו. למה? כיוון שכשהוא משנה את דעתו, אז צריך לשנות את הקוד. כשמשנים את הקוד, אז שוברים חצי מהקוד האחר שכבר כתוב. זאת בעיה רצינית, כי אנחנו, בעולם התוכנה, תקשיבו טוב, אנחנו רוצים שהלקוח משנה את דעתו. כשהלקוח משנה את דעתו לגבי התוכנה, מה זה אומר? זה אומר שהוא גילה דרישה חשובה שצריכה להיכנס במוצר. ואם אנחנו נוכל לספק את הדרישה הזאת,
אז אנחנו יכולים לתת ללקוח להיות תחרותי בשוק הזה, שבו הוא נמצא. ואם אנחנו לא נוכל לספק את הדרישה, או שנוכל לספק אותה שנה אחרי שהיא התבקשה, יכול להיות שהיא כבר לא תהיה רלוונטית. אז היכולת להתמודד עם שינויים נותנת לנו תחרותיות, ונותנת לנו באמת את היכולת להתמודד עם הלקוח ולעשות את מה שהוא באמת רוצה. אז נשאלת השאלה, אז איך אנחנו כן עושים את הדבר הזה? ופה נכנסים המון המון דברים של איך לתמוך בשינויים. כל הנושא של יוניט טסטים, כל הנושא של בילד אוטומטי, כל הנושא של מה קורה במהלך כתיבת הקוד, יש שם המון המון פרקטיס, המון דברים שמתודולוגיות אג'יליות, ואנחנו נדבר על כמה מהן, מכילות, כדי שנוכל לתמוך בשינויים האלה. כי אם עכשיו אני קיבלתי דרישה לשינויים, ויש לי יוניט טסטים שנכנסים את האפליקציה, ואני משנה את הקוד ואני בודק אם כל הטסטים עדיין עוברים, ואני מגלה שמשהו באמת נשבר, אז קיבלתי את הפידבק הזה מהקוד, שאומר לי, וואלה, עכשיו אני יודע את ההשלכות של מה שאני עושה, אני יכול לתקן אותם, ואז אני יכול באמת להמשיך לעבוד על האפליקציה. אבל אם אין לי את היוניט טסטים האלה, מה שדרך אגב למרבית הפרויקטים, בארץ ובעולם אין, אז היכולת להתמודד עם שינויים היא הרבה יותר ממוחה. ואז מגיעים למצב שבו יש פחד. פחד, ואני אגיד את זה בתור מפתח, אני עדיין גם אני מפתח קוד. הפחד הוא שאתה מגיע לאיזשהו קלאס או לאיזשהו פרויקט גדול ואתה לא בכך מכיר את הקוד ומבקשים לך לעשות בו שינוי. ואז מה קורה? אתה מסתכל על הקוד, מסתכל עליו טוב טוב, אתה אומר, אני הולך לשנות אותך. אבל תעשה לי טובה, אל תישבר, אל תיפול. אז לרוב פחד מה עושים? עושים קופי, עושים פייסט ומייצרים את הפונקציה מחדש ואז קוראים לה מהקוד החדש שאמור לקרות. אז פתאום הכל מתחיל לראות כמו פאצ'ים על פאצ'ים על פאצ'ים. כי אף אחד לא, כי כולם פוחדים לגעת בפונקציות הקיימות. לך תדע מה יקרה אם אתה תשנה את הדבר הזה. ואז הפחד הזה מוביל לקוד שהוא הרבה פחות יציב. לקוד שאחרי שנה וחצי תמיד יש את המפתח הזה שבא למנהל פרויקט ואומר, תשמע, אי אפשר יותר לעבוד על הקוד בייס הזה, חייבים לעשות רירייט. המשפט הקסם, חייבים לעשות רירייט לכל החלק הזה באפליקציה, אי אפשר להמשיך לעבוד על זה. פשוט אי אפשר. אחת המטרות שלנו היא שתוכל לעשות אפליקציה שאפשר לעשות בו את השינויים ושהקוד שלה ימשיך להיות בריא וחזק ולעמוד בשינויים האלה. והמתודולוגיות האלה מאפשרות להתמודד עם שינויים בשני דרכים, שתי דרכים. אחת זה כל הנושא הטכני, יוניט טסטים, קודיוס אינטגריישן, מוביל וכו'. השני זה הנושא של הניהול. איך לוקחים את ה-requirements, מה גודל האיטרציות, מה גודל הריליסים, איפה הלקוח מעורב בתהליך הפיתוח. שני הדברים האלה חייבים לעבוד ביחד. אם עושים רק אחד מהם, יהיה מאוד קשה לקבל את כל התהליך. הם חייבים לעבוד ביחד, ולכן בדרך כלל מימוש של מתודולוגיות אג'יליות מכיל מרכיבים משני הכיוונים. גם מרכיב מתודולוגי וגם מרכיב של טכניקה. ואז לומדים לעשות שני דברים לבת אחת, או לפחות קרוב מספיק אחד לשני ומצליחים להתמודד לאט לאט עם השינויים האלה. עוד דברים חשובים במתודולוגיות אג'יליות, היכולת להתמודד ולהתאים את עצמך לאיך שאתה אמור לעבוד. מה זה אומר בעצם? זה אומר שלכל צוות, מורכב מאנשים ולכל אנשים בצוות, כל אחד יש יכולות שונות, יש יתרונות שונים, יש חסרונות. וכשאנשים צריכים לעבוד ביחד ולעשות משהו, אי אפשר באמת לצפות מראש כמה זמן יקח לעשות את הדבר הזה, גם אם זה בדיוק אותו פרויקט. אם אני עכשיו אחלק את העולם הזה לשניים ואין בדיוק את התקנות האנשים, אני אתן לכם בדיוק את אותו פרויקט. יש פה מישהו שחושב שיקח לכם בדיוק את אותה כמות זמן, ברמת יד? יפה. יש פה מישהו שלא חושב ככה, ברמת יד? יפה. יש פה מישהו שכרגע חושב? כן, אולי הרבה אנשים שצריכים חושב. אז עוד מעט אנחנו נעשה הסקה יפה. ואתם מוזמנים לקחת קפה ועוגיות גם בזמן שאנחנו מדברים. המטרה היא לא שיהיה פה משהו פורמלי מדי, אלא שגם אם יש לכם איזושהי שאלה, אז אתם מוזמנים להרים את היד ולשאול. אני אגיד לכם, אני אענה על זה אחר כך, ואז אנחנו יכולים להמשיך. אז עוד דבר חשוב, לא רק להתאים את המתודולוגיה לצוות, אלא להתאים אותה כל הזמן. זאת אומרת שאם הצוות צריך יותר דוקומנטציה, אז עושים יותר דוקומנטציה בצורת העבודה. אם הוא צריך פחות, אז פחות. אם צריך יותר קשר עם הלקוח, אז משנים גם את הדבר הזה. אבל הנה החלק הקריטי. משנים את זה כל הזמן. פעם בכל ריליס, כל פעם שאנחנו מסיימים איזשהו מניס קטן במוצר שלנו, אנחנו צריכים להסתכלים האם אנחנו מספיקים, האם אנחנו מצליחים לעבוד כמו שאנחנו רוצים. מה עוצר אותנו? האם כדאי לשנות משהו בצורת העבודה
שתוכל לעזור לנו לעבוד בצורה יותר קונסטרוקטיבית. לכן לפעמים ארגונים גם תראו שיש צוותים עובדים במתודולוגיות שונות לגמרי, כי כל צוות לפי היכולות שלו יכול לעבוד בצורה אחרת. עוד דבר אחד חשוב, היכולת לעבוד בצורה אינקרמנטלית. וזה הבדל מאוד מאוד רציני מהרבה מתודולוגיות קלאסיות שאני מכיר. והרעיון פה הוא מעין סוג של feature-driven development. היכולת לתת או לבנות את המוצר בחלקים, כאשר כל פעם יש עוד ועוד פונקציונליות. מה זאת אומרת? זה אומר שאין שישה חודשים של בנייה של infrastructure, ואז עוד שישה חודשים של בנייה של ההתחלה של הפיצ'ר הראשון, ואז הפעם הראשונה שאפשר לך לעשות דמו של המוצר, היא אחרי שנה וחצי. אין דבר כזה. אין בנייה לפי שכבות, יש בנייה לפי פיצ'רים. כשבונים פיצ'ר, הרעיון הוא לבנות משהו עם כל השכבות שמתחתיו. זאת אומרת שהפיצ'ר המסוים הזה, אפילו חלק מהפיצ'ר, עובד מההתחלה ועד הסוף. וכשאנחנו בונים כזה דבר, אנחנו יכולים במהלך כל ריליס קצר כזה, אנחנו יודעים איך נדבר על האורך של הריליסים, אנחנו יכולים להראות ממש דמו של פונקציונליות שלא הייתה במוצר קודם. לבנות דאטה לייר זה לא פיצ'ר, אוקיי? לבנות את היכולת לעשות אינסרט ללקוח חדש במערכת זה פיצ'ר. אפילו אם האינסרט עדיין לא יודע לעשות דיליט, זה עדיין פיצ'ר שלא היה קיים שעכשיו עובד. וכשעובדים בצורה הזאת, אנחנו יכולים לעבוד ממש בצורה של מדרגות, לתת כל פעם ללקוח עוד משהו, ולהתקדם. ואז גם הלקוח יכול לתת לנו פידבק על מה שהוא רואה. אם הלקוח לא יכול לראות, הוא לא יכול לתת פידבק. אם הוא לא יכול לתת פידבק, אנחנו עוד חוזרים למצב שאנחנו יכולים לעבוד שנה שלמה. ואז לגלות, חצי שנה עבדנו בכיוון הלא נכון. Okay? אם יש משפט שאני שומע הרבה מלקוחות, זה פרפרזה כמובן. מצוין, אני שמח שראיתי את זה, אבל זה בדיוק מה שלא רציתי. Okay? אז אני עדיף לשמוע את זה אחרי חודש, מאשר אחרי חצי שנה. כי אחרי חודש אני עוד יכול לעשות הרבה דברים בקשר לזה. אחרי חצי שנה, אני כבר בונה המון מגדלים באוויר, והרבה יותר קשה לסגל מההחלטות שלך. זה נכון, אבל אני שמור מסוימת של פיסונים. יש פיסונים שבאתה ואינפרסטרקטור, ואז אתה בעברה צריך להשקיע עד שאתה תשתית נלמד. חיים אומר משהו נורא נכון. מה קורה באמת אם אתה, אם יש לך תשתית אינפרסטרקטור שהיא בעצמה, דבר מאוד גדול. אז רוב הסיכויים שבמקרה כזה אתה תרצה שהתשתית תהיה פרויקט בפני עצמו, היא אינטרציות משלו, כאשר הלקוחות של התשתית הם פרויקטים שמשתמשים בתשתית. לכן הרבה פעמים צוותי תשתיות וארגונים יכולים לנהל פרויקטים של עצמם. כאשר כל פעם הם נותנים עוד ועוד דרך לתשתית, והפרויקטים האחרים, שהם בעצם דיפנדנט על התשתית, הם הלקוחות שלהם. אז הדבר הזה מתאים גם לפרויקטים של תשתית. השאלה היא איך אתה מנהל את זה, איך אתה מפריד את האנלוגי. עוד פעם, זה הכיוון. בכל חברה שבה הייתי, ראיתי וריאציות על הנושא. אף פעם לא ראיתי את הדברים הקלאסיים. יש מעט מאוד חברות של מלכות את XP. מי פה שמע על XP? על אקסטרים בוגרם? אוקיי. מי פה שמע על סקראם? רק כמות של אנשים. אתה יודע מה, אתה לא מסכים? פשוט היה לך תוכן שלנו. אה, שמעתם על סקראם בתחילה. אז מה שצוותים בדרך כלל עושים, הם לא ממושים את המתודולוגיות נטו בדיוק לפי המילה שכתובה, אלא לוקחים אותם ועושים וריאציה שמתאימה לצוות שלהם. ולכן כשמממשים את, את הצורת העבודה הזאת, אם זה implement by feature, אז אתה מתאים את זה איך שהצוות שלך עובד ויש לפרויקט שלך מתאים. לדוגמה, פרויקט בתעשייה הביטחונית שמייצר טילים, יכול להיות שיעבוד עם קצת יותר דוקומנטציה מפרויקט שמייצר מערכת בילים, או מפרויקט שבסך הכל עושה מערכת CRM סטנדרט. כל הדברים האלה, כל אחד מהם יש להם את החוקיות שלו. ולכן גם המתודולוגיות אג'ייל, הרבה פעמים הן מתאימות לפרויקטים או בגדלים שונים, או עם ייעוד שונה. ואם תרצו אחרי זה נוכל להרחיב. אני, בשיחה הזאת, לך אגב, אני אשווה בין שתי מתודולוגיות, בין אקסטרים פרוגרמינג לבין סקראם, אנחנו נראה מה משותף ומה ההבדלים בין שתי המתודולוגיות האלה. אז יש כמה וכמה מתודולוגיות, כבר אמרתי את זה, ולכל המתודולוגיות האלה יש ארבעה עקרונות שמשותפים להם. והחבר'ה שהמציאו את המתודולוגיות האלה, וכשאני אומר המציאו, אני אומר, הם אספו טכניקות ושמו אותם תחת מתודולוגיה עם שם, וזה גם מה שהם אומרים. המתודולוגיות האלה זה לא משהו שלא היה קיים. לקחו דברים כמו code review, כמו כתיבה של יוניט טסטים, אספו אותם תחת איזושהי מעטפת. אמרו, אם אתה תעבוד בצורה מסוימת עם הטכניקות האלה, תקבל איזושהי מתודולוגיה, שתיתן לך יותר ערך ממה שיש לך היום.
אז האנשים האלה התאספו וחתמו על דבר שנקרא אג'ייל מניפסטו. אוקיי, הצהרת הזכויות או הצהרת העצמאות של מתודולוגיות האג'ייל. אני חושב שזה היה בשנת 2000 שהם חתמו על זה. זוכר? בואו נניח שנת 2000. חצי יום אחרי זה באינטראציה הבאה נתקנת. שנה. והרעיון וכל הארבעה העקרונות האלה זה משהו שכולם הצליחו להסכים שכל המתודולוגיות השונות עושות את אותם דברים, כל אחד בצורה אחרת. אז מה שיש בצד שמאל, יש לו יותר ערך מהדברים שבצד ימין, למרות שהדברים שבצד ימין הם גם מאוד חשובים. זה דבר שהם מאוד טורחים להדגיש. מעדיפים אנשים ואינטראקציות על פני תהליכים וכלים. אני מעדיף לדבר עם בן אדם ולקבל ממנו את ההבנה של מה אני אמור לעשות. אני מעדיף לתקשר עם הלקוח ישירות מאשר דרך כלים מאוד מסואבים. אני מעדיף תקשורת בין אישית שמעבירה הרבה יותר מידע על פני תהליכים וכלים. למרות שבשניהם יש את הערך המסוים הזה, אז אני צריך לבחור. כי אני עושה ככה, מה אתה עושה ככה. אף אחד לא אומר בלי דוקומנטציה. זה דוקומנטציה, כמה שמתאים לפרויקט, כמה שהלקוח ביקש. אבל תדבר עם הבן אדם קודם. וקומוניקציה ישירה, דרך אגב, זה אחד הדברים שאתם יכולים לעשות מחר, שיחליף לכם את הפרודוקטיביות בצורה מדהימה. מספיק שאתם לוקחים בן אדם שאתם עובדים איתו, בבניין המקביל, או בקומה מעל, ואתם תשימו אותו באותה קומה יחד איתכם, אתם תראו שהפרודוקטיביות שלכם עולה פעמים. כי קומוניקציה, ככל שהמרחק עולה, הפקטור של חוסר קומוניקציה עולה גם. מספיק שאתה צריך לשלוח את הבן אדם, והוא בדיוק הולך עכשיו לאיזושהי ארוחת צהריים, עכשיו לך תחכה ותבין למה הוא מתכוון, ואז הוא כותב לך באימייל משהו שאין לך מושג מה הוא רוצה ממך, מאשר שלושה משפטים שאולי בשנייה סוגרים לך בדיוק את הקליק הזה שהיית צריך להבין. בתור מפתח אני אומר אפילו. אם אני בתור מפתח יש לי פגישה לנציג של הלקוח, לא לראש הפרויקט, לנציג של הלקוח שעזר לכתוב את הספק של התוכנה, שעזר להבין מה הדרישות של התוכנה. זה הבן אדם שהכי רוצה לדבר איתו. ולדוגמה, אחד הדברים שיכולת בקומוניקציה בין אישית, זה להבין ניואנסים שאי אפשר להעביר בכתב. לדוגמה, היסוס. אם לקוח אומר, כן, נראה לי שזה מה שהתכוונתי, שונה לגמרי מאשר, כן, זה בדיוק מה שהתכוונתי, יפה, הבנת אותי בו. זה הבדל מאוד רציני. וכל אחד אני יכול לבוא איתכם בדרך אחרת לגמרי של פיתוח, או בדרך של לשאול עוד שאלות כדי להבין למה מתכוונים בכתב, אפשר להעביר המון מילים בעיקר. אבל באמת להעביר הבנה, להעביר את השם. תוכנה שעובדת בפני דוקומנטציה. הרבה פרויקטים אחרי חצי שנה שפיתוח יש להם הרבה דוקומנטציה. המון דוקומנטציה ושום דבר שעובד. אלא אם כן הלקוח ביקש את זה מפורשות, הלקוח מעדיף משהו שעובד בפני משהו שכתוב שעובד. Okay? וזה משהו שחשוב להבין. הפריוריטיז בדרך כלל אמורים להיקבע על ידי הלקוח, לא לצאת את הפיתוח, ולפעמים צאת את הפיתוח, הפריוריטיז שלו שונים לגמרי. אז אחד הדברים שאנחנו נדבר עליהם זה שהלקוח קובע פריוריטיז של פיצ'ר במהלך במהלך פיתוח במתודולוגיות אג'ייל. שיתוף פעולה עם הלקוח על פני ניהול חוזים. זה לא אומר שאי אפשר לעשות חוזים, אבל שיתוף פעולה של הלקוח במהלך הפיתוח יכול להוביל גם להבנה יותר טובה של הלקוח למה באמת צריך לעשות ועל מה צריך לוותר. זה יכול להוביל להבנה יותר טובה של אנשי הפיתוח מה צריך לעשות. וזה גם יכול לעזור כאשר הגיע הזמן לשנות, כאשר המציאות משתנה. מספיק שהלקוח, המציאות שלו משתנה ומוצר יקרה מפיצ'ר אחר מאוד מאוד חשוב, הלקוח יודע, מכיוון שהוא נמצא עם צוות הפיתוח מרבית הזמן בין האיטרציות, הוא יודע שכמה זה יכול לעלות להוסיף את הפיצ'ר הזה. הוא יודע על חשבון מה זה יכול לעלות. הוא לא צריך לשלוח חוזה חדש ולחכות שנה וחצי. הרבה פעמים מה שקורה בחוזים זה שהלקוח מחתים את צוות הפיתוח על חוזה שאומר, אתם תפתחו לי את זה בשנה וחצי, באותה כמות כסף, ולא לא משנה לי מה קורה עם זה. Okay? ואם אתם לא תעשו את זה, אז אתם תשלמו קנס. או שאני לא אשלם לכם את זה. והסרט הפיתוח מה אומר? אין בעיה. אם אתה באמת רוצה שאנחנו נתחייב לסט הפיצ'רים הזה, אז אתה צריך להבטיח שהסט של הפיצ'רים לעולם לא ישתנה. ואם הוא ישתנה, אנחנו נדפוק לך. Okay? כי נורא קשה לשנות, הרי התחייבנו לאיזשהו פיקס פרייס ופיקס טיים. אז מה נעשה עכשיו? עכשיו יש מלחמה במקום שיתוף פעולה. אוקיי, הלקוח אומר, אני אדפוק לכם, אתם אומרים, אני אדפוק את הלקוח, ואז מה? הלקוח בא מגישה של חוסר אמון. כל דבר שצריך לשנות או להוסיף הוא בעצם נגדו במקום בעדו. והלקוח בעצמו גם לא יכול לשנות דברים. מכיוון שהלקוח עצמו, גם יש לו דרישות של משתנות, אבל גם הוא עכשיו לא יכול לעשות שום דבר. אז מה קורה? הלקוח אומר, אם גם ככה לוקח להם המון זמן לבנות את הדבר הזה, וגם ככה אני לא יכול לסמוך על שום דבר שהם עושים.
אז בואו ניקח את אותה אור פיתוח, נעביר אותו להודו, נשלם חצי מהכסף ונתקשר שם, אבל הרבה יותר בזול. האוטסורסינג עובד ככה מצוין. היי אורן, אתה מוזמן לשבת, יש פה מלא מקום. והיכולת להגיב לשינויים. על פני מעבר לתוכנית. אותו גאנט שאת מפורסם שמתחילים אותו במהלך פרויקט ושלושה ימים אחרי זה מתחיל לעקוב אחרי המציאות, זה בדיוק האפקט שאנחנו מנסים לדבר עליו עכשיו. זה לא אומר שאתם לא יכולים לעבוד עם גאנט שם, זה רק צריך לצאת תקופת הנחה שהעולם שלכם ישתנה במהלך העבודה על הפרויקט. ואז הגאנט שם, אותו צ'ארט מאוד יפה שאומר מה כל אחד יעשה בכל שבוע, בכל חודש, בכל שנה של הפרויקט, הוא בעצם רק צריך לשקף את מה שקורה כרגע, הוא לא יכול לשקף את מה שיקרה. ואם אנחנו נמצאים לדעתך שאי אפשר באמת לחזות את העתיד, אנחנו צריכים לעבוד בצורה שמנהלת את הסיכונים, שבה מה יקרה אם העתיד ישתנה. אוקיי, מה יקרה אם העתיד ישתנה ואנחנו לא באמת יודעים מה יקרה. אז מקצרים את האינטראקציות, ואז מקבלים הרבה פידבק. כל הרעיון פה הוא לקצר תהליכים כדי שאנחנו נוכל לקבל את הפידבק הזה ונוכל להגיב בהתאם. היכולת להגיב לשינויים מאוד מאוד קשורה לדברים האלה. אז יש שני הבדלים עיקריים בין מתודולוגיות אג'ייל למתודולוגיות אנג'ינירינג. אחד, מתודולוגיות אנג'ינירינג, אוקיי, אנג'ינירינג מלשון הנדסה, מלשון הנדסת בניין, הם פרדיקטיב, מלכות לחזות את העתיד, מה אתה תעשה בעוד שבוע, בעוד חודש, בעוד שנה. מתודולוגיות אג'ייל הם אדפטיב, יוצאות מפת עליך שאתה לא יודע, ולכן מראש מתכננות לחוסר ידיעה. זאת אומרת, מנהלות את הסיכון של חוסר הידיעה, בדרך כלל בהקטנת האינטראציות, אינטראציות שלא יותר מחודש, אולי חודשיים, יש כאלה של שלושה חודשים, יש כאלה של שבוע. ואז ככל שהאינטראציות קטנות יותר, מה שאנחנו יכולים לעשות, אנחנו יכולים לקבל את הפידבק בין כל אינטראציה. מבחינתנו אינטראציה היא ריליס לכל דבר. לקבל את הפידבק ואז לתקן. אז כל פעם להתחיל לפתח ולעצור, לבדוק, אנחנו בכיוון הנכון, ממשיכים הלאה, אנחנו בכיוון הנכון, לא, מתקנים. ממשיכים הלאה, ממשיכים הלאה, ממשיכים הלאה. כדי לעשות כזה דבר צריך הרבה דברים, כמו יוניט טסטים, כמו אוטומטד ביל, אבל גם שיתוף פעולה עם הלקוח. אם אנחנו רוצים להתאים את עצמנו, אנחנו צריכים את היכולת לדעת שמשהו משתנה. אחרת לא נוכל להתאים את עצמנו, ופה נכנס בדיוק לנושא הזה של האיטרציות הקצרות. כדי שלא תפסיד יותר מדי זמן של פיתוח בין האיטרציות, אבל גם לא תפסס יותר מדי שינויים שנכנסו בזמן שאתה מפתח את הקוד. ולכן הם קצרות. מתודולוגיות אנג'ינירינג הן מוכוונות תהליך. אז אם יש לי תהליך מסוים ואני עובד באיזושהי חברה גדולה, אז לא משנה מי אנשים, תן לי 10 מתכנתים, 2 ראשי צוותים, אני אבנה לך את הפרויקט הזה ב3.5 חודשים. אחלה, מצוין. מתודולוגיות אג'ייל יוצאות מנקודת הנחה שאנחנו לא באמת יודעים מי האנשים שבצוות, כל אחד יש את היתרונות והחסרונות שלו, אמרתי כבר, ולכן האנשים משחקים גורם הרבה יותר חשוב בתהליך. אנשים נותנים אסטימציות, אנשים עוזרים להחליט איזה דברים אפשר לעשות ואיזה דברים אי אפשר, הם נכנסים לתהליך של הפלנינג הרבה יותר. הם גם יש להם את היכולת לדבר עם הלקוח. ואז יש לנו גישה באמת ישר הברזלים לאנשים שעושים את העבודה, כדי לראות באיזה סטטוס אנחנו באמת נמצאים. אז הנה טכניקה שאתם יכולים לעשות כבר מחר, יכולים באמת לעשות את זה. וזה, אפשר להגיד שזה קשור לאג'ייל, אפשר להגיד שלא. שמעתי את זה דרך אגב באחת ההרצאות של האג'ייל לפני יותר משנה, מאחד מהאנשים שהם מנהלים פרויקטים. הוא אומר לי, מה שאנחנו אוהבים לעשות, בפרויקט הראשון שלו, אחרי 8 חודשים מה שהוא עשה, זה לשאול את האנשים, חבר'ה, בואו נתאסף רגע, ואז הוא אומר, חבר'ה, תדמיינו שזה סוף הפרויקט. ונכשלנו קשות בפרויקט. הפרויקט פשוט לא הצליח. למה הוא לא הצליח? ואז הוא התחיל לעבור אחד לאנשים, וכל אחד התחיל להגיד למה משהו שקורה היום יגרום לחוסר ההצלחה של הפרויקט מחר. זה שם אנשים באיזשהו state of mind אחר לגמרי שבא ואומר בואו נציף את הסיכונים לבי מעלה. זה משהו שמאוד פשוט ומאוד קל לעשות, תעשו אותו כל שבוע, תעשו אותו כל חודש, תעשו אותו אפילו כל יום אם אתם רוצים. אבל זה יכול לעזור לכם, במידה ויש לכם תקשורת טובה עם הצוות, זה יכול לעזור לכם להציף סיכונים שהיום קיימים. אבל בפרויקטים אג'יליים בדרך כלל הדבר הזה לא יהיה נחוץ, מכיוון שהצ'ק פוינטס שקיימים בין איטרציות שקיימים ברמה של פגישה יומית של האנשים בצוות, שקיימים ברמה של גרפים מאוד פשוטים שמראים את ההתקדמות שלנו, בפרויקטים שבהם אנחנו מתקשרים עם הלקוח. הדבר הזה לא יהיה נחוץ כי הדברים יצופו כבר לבד. הם יצופו לבד כי אנחנו נגלה אותם, כי אנחנו עושים את זה בצורה מאוד פרגמטית. אז מתודולוגיות אג'ייל לא אומרות בלי מתודולוגיה, להפך. יש הרבה חוקים במתודולוגיות אג'ייל. הם דורשים אפילו יותר משמעת מאשר בדרך כלל.
אבל הם גם יכולים לתת המון ערך, היכולת לגלות את הסיכונים מוקדם יותר. אז כבר התחלתי להגיד איטרציות קצרות יותר. לפעמים זה יכול לקחת שבוע, לפעמים זה יכול לקחת 3 חודשים, תלוי במתודולוגיות השונות. עוד דבר חשוב, היכולת לעבוד על דברים בצורה פשוטה. אם יש לי משהו שהתבקש לאיטרציה הקרובה, אני לא אעבוד על דברים לאיטרציה אחרי זה, אני אעבוד רק על דברים שהתבקשו לאיטרציה הקרובה. עכשיו, הנה הטריק האמיתי. יש את האיטרציות הקצרות האלה, עובדים חודש, במהלך האיטרציה, דרישות לא יכולות להשתנות. אוקיי? וזה הבדל חשוב מאשר מה שעושים היום בדרך כלל. הדרישות מהלקוח לא יכולות להשתנות, זאת אומרת, הצוות לא משנה את מה שהוא עובד עליו במהלך איטרציה. אבל בין איטרציות, זה פתוח. ולכן האיטרציות הן קצרות, כדי שלא נאבד את הדברים האלה שנכנסים תוך כדי פיתוח. אבל כשאנחנו עובדים על משהו, אנחנו בפוקוס. אנחנו לא משנים קונטקסט, לא מכניסים דרישות חדשות, לא משנים פריוריטיז, אנחנו עובדים על דברים כמו שהם נכנסו לאיטרציה. עוד דבר חשוב, הפריוריטיז במהלך האיטרציות הם שונים. הלקוח קובע פריוריטיז. אם יש לי עכשיו 50 פיצ'רים, יש לי 5 חודשים, ואני מחלק אותם ל5 איטרציות של חודש כל אחת. מה הפיצ'רים שנכנסים לאיטרציה הראשונה, מישהו יכול להגיד לי? מישהו יש רעיון? איך אתם עושים את זה היום? מי מחליט על הפיצ'רים שמתחילים לעבוד עליהם? יש לנו מישהו איזושהי תשובה? מה שיותר מעניין לעבוד עליו ברגע זה. מה שיותר מעניין. תודה רבה. לא תשובה מוזמנת, אבל אני אשק בדרך. מרבית הצוותים יוצאים מנקודת הנחה שהם מבינים את הפריוריטיז של הלקוח יותר טוב מהלקוח. או אם לא עובדים בפיצ'ר דריבן דיבלופמנט, אז הפיצ'רים הראשונים שייכנסו הם אינפרסטרקצ'ר. הם כל מיני שכבות למיניהם. ואז אי אפשר להוציא שום פונקציונליות באיטרציות הראשונות, או בכלל, בשום איטרציה, עד איטרציה מספר 5 או 6. אבל במתודולוגיית אג'ייל, הלקוח הוא זה שקובע את הפריוריטיז. הלקוח הוא זה שנמצא שם בתחילת האיטרציה, ואומר, זה יותר חשוב מזה, וזה יותר חשוב מזה, אוקיי? ואנחנו עושים את המהלך הזה של פלנינג, של מה נכנס לתוך האיטרציה, וזה אחד הדברים שדן פה, אני מקווה שידגינו בהרצאה הבאה, איך עושים את הדבר הזה בסקרם, איך נכנסים פיזית למהלך הזה של התכנון, של מה שהלקוח ביקש, משנים את הפריוריטיז ומחליטים כמה זמן זה ייקח. אז אנחנו לוקחים מהלקוח את הפריוריטיז ואנחנו בונים את זה לפי מה שהלקוח ביקש. אוקיי? ואז מה קורה? בואו נניח שבמהלך החמישה חודשים מתוך ה-50 פיצ'רים הספקנו לעשות רק 30. אוקיי? זה לא בלתי נשמע. מרבית הפרויקטים לא מספיקים את כל הפיצ'רים שהם הבטיחו. אז עכשיו נשאלת השאלה, איזה 30 פיצ'רים הספקת בחמישה חודשים האלה? ומה שאני רוצה להגיד זה שאת ה-30 החשובים ביותר. כי אם ניסיתי את ה-30 החשובים ביותר מתוך ה-50, רוב הסיכויים שה-20 האחרים יהיו הרבה פחות חשובים. זאת אומרת, הלקוח יהיה הרבה יותר מרוצה אם אנחנו נלך לפי הפריוריטיז שלו. עכשיו עוד דבר חשוב, בין איטרציות, בין ריליסים, הפריוריטיז יכולים להשתנות. נכון, השוק משתנה, המציאות משתנה, אולי ההבנה של הלקוח משתנה. הלקוח יכול לשנות את הפריוריטיז בין איטרציות, הלקוח יכול להחליט מה ייכנס לאיטרציה הבאה. ובאיטרציה אחרי זה הוא יכול להגיד, אתה יודע מה, הנה עכשיו בינתיים, לסט כל הדרישות שיכנסו כבר לאיטרציות הבאות, אני מכניס את זה ואני מכניס את זה ואני מכניס את זה, וזה יותר חשוב. ואנחנו יושבים על הלקוח ואנחנו מתחילים את האיטרציה הבאה לפי המציאות החדשה שהוא יצר. וכמובן שהלקוח הוא חלק מהתהליך הזה, הוא מודע לעלות של דברים על חשבון דברים אחרים. אבל שהוא זה שמחליט, יש לו גם יותר אחריות. מרבית הלקוחות היום אוהבים לזרוק ספר מעבר לקיר, ונגיד, תבנו לי את זה, נפגש עוד שנה וחצי. כמובן שאחרי שנה וחצי מגיע משהו שהוא לא קשור לשום דבר, שהוא כבר לא רלוונטי, שאף אחד לא מרוצה לו, ושהלכתי שלא של מה שחשבו שהוא יעלה, והכל איתי לא שווה שום דבר. המטרה שלנו היא למנוע את הבעיה הזאת, ואם הלקוח שותף, הלקוח יכול לעזור לנו למנוע את זה. אם הלקוח מקבל יותר אחריות, זה טוב מבחינתו. מרבית הלקוחות לא רגילים לזה. ופה נכנס בעיה פוליטית לגמרי. מרבית הלקוחות שומעים את ה-Agile ו-XP וכו', ואומרים, אתה יודע מה, לא כל כך מתאים לי הקטע הזה, למה שאני לא תתן לכם 100,000 שקל ותתנו לי את זה? הרי זה נראה לי הרבה יותר נוח. אבל כולנו יודעים, ומרבית הלקוחות יודעים, שכשמתחייבים לאיזשהו משהו, מעטים האנשים שמאמינים בתאריך הסופי הזה. מעטים האנשים שמאמינים שזה באמת יצליח. מטרה היא לשבור את החוסר אמון הזה ושכולם יעבדו ביחד. Team-based estimation. זה אולי נשמע קצת פשוט, כן, אבל הצוות הוא זה שקובע את האסטימציה ולא מנהל הצוות.
או ראש הצוות או מנהל פרויקט, ודן פה אני מקווה שאתה תראה לנו עוד איזושהי טכניקה, כל מיני טכניקות ל-team-based estimation. אז אני לא אעבור את זה. ככה נראה הנושא של אינקרמנטל לעומת פיתוח קלאסי שאתם בדרך כלל רואים. הצהוב זה הפיתוח הקלאסי, עובר הרבה זמן עד שנותנים ערך ללקוח. עובר הרבה זמן והרבה כסף עד שהלקוח מקבל את הערך הראשוני. כשאנחנו עובדים באיטרציות קצרות, המטרה שלנו היא שבסוף כל איטרציה יהיה יותר ויותר ערך. גם אם בחצי של הגרף הזה הפרויקט מתבטל, לפחות הספקנו 50% מהדברים שרצינו, אוקיי, ואת ה-50% החשובים ביותר. זאת אומרת, יש יותר סיכוי שהלקוח יהיה מרוצה. יש יותר סיכוי שאנחנו נהיה מרוצים מהקוד שאנחנו כתבנו, אם אנחנו יכולים לעבוד בצורה כזאת. אוקיי, בואו נראה. אוקיי, בואו נדבר על אקסטרים פרוגרמינג והסקראם. אז המילה סקראם, לקוחה בכלל, זה לא ראשי תיבות של כלום, זה לקוח ממשחק הרוגבי, זה משחק מאוד עדין שהומצא באנגליה, זה קצת כמו פוטבול, רק בלי מגינים, והמטרה היא להרוג כמה שיותר אנשים עם המרפקים שלך. אז הסקראם זה בדרך כלל הישיבה הזאת, כמו שהם עושים ישיבה, הם מחליטים מה כל אחד יעשה, לאן כל אחד ילך, ומה יקרה אחרי זה, ואז הם עושים את הספרינט, זה נקרא סקראם. זה הלקוח שמצא? סליחה? הלקוח שמצא? זה הסקראם מאסטר, זה בראש הצוות. והמטרה של הצוות היא להחליט מה יקרה אחרי שהם מתאספים, ומה קורה בספרינט הקרוב לצד השני של המגרש. ולכן גם בסקראם, איטרציה נקראת ספרינט. והמילה סקראם היא גם הישיבה היומית, זה אותו דיילי מיטינג שעושים כל יום בצורת העבודה הזאת. גם באקסטרים פרוגרמינג יש את הדיילי מיטינג הזה. אבל סקראם גם אומר שלא משנה מה התנאים ממשיכים לעבוד ביחד. אוקיי? גם אם המצב נראה ממש גרוע, ממשיכים לעבוד ביחד כצוות, גם באיטרציות הראשונות, שבדרך כלל זה נראה ככה, אוקיי? בדרך כלל באיטרציות הראשונות יש ערפל קרב, אתה לא באמת יודע מה אתה עושה, ולאט לאט אתה לומד מה הפרויקט. אז באיטרציות הראשונות חשוב מאוד להבין שבדרך כלל יש בלגנים, במיוחד אם זה הפעם הראשונה שאתם עושים אג'י. לאט לאט זה נהיה יותר ויותר נורמלי ונכון כשאנשים לומדים את צורת העבודה הזאת ומתרגלים אליה. ככה נראה סקראם בגדול. מתחילים עם פרודקט בקלוג. פרודקט בקלוג, כמובן המקבילה לרשימת הדרישות, אוקיי? או יוז קייסס, יותר רגיוני להגיד. רק שהיוז קייסס מפורטים בצורה קצת יותר קצרה, בדרך כלל לא ברמה של יותר מכמה משפטים פר יוז קייס. זאת רשימת כל הדרישות למוצר שאפשר לחשוב עליהן. ובמהלך הפיתוח הלקוח, אם הוא רוצה להוסיף דרישות חדשות, פשוט מוסיף אותן לפה. באיזה סדר הן נמצאות? והלקוח מחליט, נכון, הפריוריטי שלהם. כשאנחנו מתחילים ספרינט, כשמתחילים איטרציה, אנחנו לוקחים את הדרישות העליונות ביותר, את אלה עם הפריוריטי הגבוה ביותר, ומתחילים לעבוד עליהם. איך מתחילים לעבוד? מייצרים דבר שנקרא ספרינט בקלוג. זאת הדרישות, אלה הדרישות שלנו לספרינט הקרוב. ספרינט יכול לקחת בין שבועיים לארבעה שבועות. במהלך הספרינט הזה, עובדים, עובדים, עובדים. שימו לב שאף אחד לא אומר מה קורה במהלך הספרינט. בסוף הספרינט, באיזשהו מהלך פלא, יש לנו משהו שלא היה קודם במוצר, משהו שאפשר לעשות עליו דמו. לא חייב להיות דמו ברמת ה-UI, יכול להיות גם קונסול אפליקיישן, יכול להיות דבר הבסיסי ביותר שהוא מוכיח שמשהו עובד שהלקוח יכול לתת עליו פידבק. לפעמים יש צוותים שעושים את האיטרציות הקצרות האלה פנימיות, ורק פעם ב, כמה איטרציות, 3 או 4 איטרציות, הם ריליס חיצוני ללקוח. זה החלטה שלכם, איך אתם עושים את הדבר הזה? הכל פה הוא החלטה שלכם, כן. שהלקוח נותן פידבק, בין האיטרציות הלקוח נמצא שם ונותן את הפידבק שלו. לזה אתה מתכוון? כן, השאלה אם האיטרציה השנייה שלי יהיה אותו פידבק של הלקוח. אז זהו, אז האם הלקוח נותן לך פידבק בין איטרציה לאיטרציה? עכשיו ההחלטה שלך האם לעבוד על זה או על זה, נכון? מי מחליט את הפריוריטיז? הלקוח. אז ההחלטה של הלקוח, מה נכנס לספרינט בקלוג של האיטרציה הבאה? תיקוני באגים של האיטרציה הקודמת גם יכול להיכנס שם, זה בסדר. אבל כל דבר בא על חשבון משהו אחר, ולכן הלקוח חייב להיות מעורב. הוא יכול להגיד, תשמע, תתקנו לי את הבאג הזה, אבל זה לא באמת חשוב כמו הפיצ'ר הזה שאני רוצה לתת. או להפך, בסדר? אבל זה לא החלטה של צוות הפיתוח, זה בדיוק ההבדל. עוד דברים חשובים? בואו נראה, אוקיי. מבחינת, הדבר חשוב שפיססתי פה, זה הנושא של ה-Daily Scrum Meeting.
כל 24 שעות, פעם ביום במהלך הפיתוח, הצוות נפגש ועושים ישיבה בעמידה, אוקיי? זאת אומרת, עושים את הישיבה הזאת בעמידה, והמטרה של לעשות את זה בעמידה היא לקצר את הישיבה. הישיבה הזאת לא אמורה לקחת יותר מ-15 דקות בממוצע, לפעמים 10 דקות, לפעמים 5 דקות, 20 דקות, ההחלטה היא שלכם, כמה שיותר קצר יותר טוב. המטרה של הישיבה הזאת היא שכולם יבינו מה קורה, שכולם יוכלו להגיד אם יש איזשהן בעיות, להציף את הדברים האלה שאמרתי לכם שיכולים למנוע עבודה. בדרך כלל בישיבות האלה, הסקרם מאסטר או ראש הצוות עובר על האנשים אחד אחד ומתחיל לשאול אותם שלוש שאלות בסיסיות. אני בוא נניח שרגע אלון עומד, אתה לא חייב לעמוד, ואז אני אשאל, אלון, תגיד, מה עשית אתמול? אוקיי, אני לא שאל אותו, מה סיימת אתמול? אני שאל אותו, מה עשית? יכול להיות שהוא לא סיים חלק מהדברים, הוא לא עדיין עשה הרבה דברים. שאל את אלון, תגיד, אלון, מה עשית אתמול? ואז אלון יגיד, תשמע, אתמול עשיתי ככה, ועשיתי ככה, והצלחתי לסיים את הדבר הזה, והצלחתי את זה, וזה. ואז נשאל אותו, מה אתה הולך לעשות היום? אז הוא יגיד, היום יש לי אפשר לעשות את זה, ואת ההוא ואת הזה וזה. ואז נשאל אותו שאלה מאוד חשובה. יש משהו שעוצר אותך מלעבוד? האם יש משהו שמונע ממך מלעשות את התפקיד שלך? וזה יכול להיות דברים פשוטים, כגון חוסר זיכרון במחשב. ויז'ואל סטודיו לא נפתח לי. זה מונע ממני מלעשות את העבודה שלי. ואז התפקיד של הסקרם מאסטר, של ראש הצוות, היא לפנות את הדרך, לפנות את המכשולים מהדרך של צוות הפיתוח, ושהם יוכלו לעבוד. עושים את זה כל יום, מכיוון שמדי יום יכולים להיות בעיות חדשות, יכולות להיות בעיות חדשות. לא עושים את זה פעם בשבוע, כי יכול להיות שפספסתם 4 ימים של בעיה שיכולתם לטפל בה הרבה יותר מוקדם. וככה עוברים אחד אחד. לדבר הזה יש כמה יתרונות. א', כולם יודעים מה כולם עושים. ב', לפעמים מישהו ישמע שיש לך בעיה ויגיד, אני אתמול עבדתי על זה, בוא אני אשב איתך על הדבר הזה. ואז עוצרים, עוצרים את הדיון המסוים הזה וממשיכים הלאה בפגישה. והמשך הדיון מתבצע רק בין שני האנשים האלה. ואחת המטרות של הפגישה הזאת היא למנוע מכל האנשים להיות בכל הפגישות של שאר היום. פשוט למנוע מכם לבזבז זמן על פגישות. תהיו רק על הדברים שבאמת חשובים לכם. אז ככה כולם יודעים מה כולם עושים. ראש הצוות יש לו את היכולת להציף סיכונים, ככל שיותר כמה שיותר מוקדם. כדוגמה שיגיד, הלקוח לא מדבר איתי. אוקיי, ניסיתי ליצור איתו קשר, אבל הוא לא מדבר איתי. אתמול ניסיתי כל היום ולא הצלח. וגם אפשרות. מישהו צריך לדעת על הדבר הזה ולטפל בו. מה הקודם של צוות? מה גודל של צוות אופייני? אז ככה, בדרך כלל, צוותים סטנדרטיים של סקרם יכולים להתחיל מ3 אנשים, 12 איש זה גם הגיוני. הצוות הכי גדול ששמעתי עליו שעובד בסקרם, ב-XP, היה 100 איש. בסקרם אני חושב, אבל זה היה מאוד, מאוד בעייתי. בדרך כלל צוותים של 10 אנשים, זה, תגיד אתה, נגיד 12 אנשים זה גודל אופטימלי, מקסימלי. המתודולוגיה עומדת בין 5-9. ראיתי כבר 11... כמה חבר'ה באופליקור, כמה אנשים יש לצוות? 7 מקס. 7 אנשים. כולל נציג לקוח. עכשיו, מה קורה? אם יש לכם צוות יותר גדול, בוא נראה שיש לכם צוות של 50 איש. זה לא באמת צוות, זאת מחלקה. מה שבדרך כלל עושים, מחלקים את זה לתתי צוותים. צוותים של עד 10 אנשים, ואז יש לכם 5 צוותים של 10 אנשים, שכל אחד מהם עושה את הדיילי סקרם מיטינג בעצמו. ואחרי זה האנשים שניהלו את הסקרם מיטינג, אותם 5 אנשים, עושים סקרם אוף סקרמס. סקרם מיטינג משלהם, כדי לדבר אחד עם השני ולתקשר. אבל מעבר לזה, היכולת של הקומוניקציה בצוות יהיה מאוד בעייתית. 50 אנשים שצריכים לתקשר אחד עם השני, זה משהו שהוא מאוד בעייתי. ולכן לחלק את זה לצוותים יותר קטנים, בדרך כלל זה משהו שמתודולוגיות אג'ייל הרבה יותר קומחות בו. יש מתודולוגיה כמו MSF אג'ייל, שיכולה לתמוך בצוותים של 300 איש כאן. אבל המתודולוגיה הזאת היא קצת יותר כבדה, היא מדברת לדוגמה על איטרציה של 3 חודשים. היא מדברת על צורות עבודה קצת אחרות, אבל היא תומכת בחלק מהרעיונות של אג'ייל. אתם קוראים לה MSF אג'ייל. יש אנשים שלא אוהבים את הרעיון שנקרא MSF אג'ייל, כי אומרים שזה סוג של שקר. אבל יש שם כמה דברים מאוד יפים שהם נמשו לצוותים גדולים, שחלק ממייקרוסופט משתמשת בהם. וכמובן חלק ממייקרוסופט לא משתמשת בהם, ואז אתם רואים את התוצאות בחוץ. כן, זו השאלה? אפשר לשים מזרחים שמפוזרים פיזית ואין מקום שלהם? מה? צוותים שפיזית מפוזרים במקומות שונים. זאת תמיד בעיה. אני מציע שנשמור את השאלה הזאת לקראת סוף ההרצאה, ואחת סיבות שיש לנו את הקטע של ה-Q&A, ואז אנחנו נוכל קצת
הפריוריטיז ולראות על איזה שאלות מענה קודם. אז תזכור את השאלה שלך, בסדר? כן. אני גם מדבר על זה. אני אדבר על זה, בנושא של דיסטריביוטים, אני אזכיר את זה. אוקיי. אתה פה עוד שאלה? כן. נגיד שיש לנו עשרה אנשים, והפיתוח שבאופן טבעי מתפתחים לשלוש קבוצות, שותפים שצוות אחד הוא של שניים, שני הוא של שלושה, שלישי הוא של חמישה. נגיד, היית לוקח את שני הצוותים האחרים האלה בסקרם מיטינג אחד, או מפזר אותם לשני? לא בטוח, זה מאוד תלוי מה האנשים האלה עושים. לפעמים יכול להיות לך צוות של שלושה אנשים. לא בטוח שבגלל שאלה רק שלושה ואלה רק שניים, אתה תחבר ביניהם. יכול להיות שהפרויקטים שלהם שונים, לדוגמה שניים עושים רק אינפרסטרקצ'ר. יכול להיות שזה באמת פרויקט נפרד לכל דבר, אני לא בטוח שהייתי מחבר. זה מאוד תלוי במסיבות. אוקיי, לחבר צוותים שהם קטנים, רק בגלל שהם קטנים, עוד פעם, זה צריך להיות תלוי בקונטקסט. אני לא הייתי, עושה את זה רק עם נסיבות מסוימות תקפות. בדרך כלל קשור לפרויקט הלוגי שהם עובדים עליו. דוגמה, אם כולם עובדים על אותו פרויקט, אם לכל אחד מהם יש דרישות שונות, וכל אחד מהם יש לו לקוחות שונים, או פריוריטיז שונים, כיוון שיש להם לקוחות שונים, אז כנראה שמדובר בשני פרויקטים שונים. אינפרסטרקצ'ר בדרך כלל אוטומטית קופץ לך, מכיוון שמישהו יבוא ויגיד לך, אי אפשר לעשות את הדבר הזה עד שאין לנו את כל התשתית הזאת. מישהו יגיד לך את זה, אוקיי? ואז זה אומר שהפריוריטיז שלו שונים מהפריוריטיז שלך. יכול מאוד להיות שזה כנראה פרויקט נפרד. אז צריך מאוד לראות את הדבר הזה, אי אפשר לעלות על הדבר הזה בכמה משפטים, אבל צריך להסתכל טוב טוב, האם הם באמת צריכים להיות ביחד או לא. אוקיי? בואו נשאיר את שאר השאלות להמשך ההרצאה. אני אשאיר 20 דקות, ואז אנחנו נוכל לעשות Q&A. אוקיי. אז לסקרם ואקסטרים פרוגרמים יש המון דברים משותפים. בשניהם מדובר על איטרציות קצרות, בשניהם הצוות עושה אסטימציות, בשניהם מדובר על סימפליסיטי, על לפתור דברים בצורה הפשוטה ביותר, ולא לפתור דברים שעדיין לא התבקשו, שלא קשורים לאיטרציה המסוימת הזאת. עוד דבר חשוב, בשניהם יש את הנושא של דיילי מיטינג, ב-XP זה נקרא דיילי מיטינג, בסקרם זה נקרא סקרם. ובשניהם יש את הנושא של להתאים את התהליך לצוות. אוקיי? בסוף כל איטרציה עושים דבר שנקרא introspection או introspective meeting. והרעיון הוא לראות איזה דברים אפשר לשפר בתהליך כדי שהצוות יוכל לעבוד יותר טוב. ובדרך כלל יש דברים כאלה שמגלים במהלך האיטרציות. לדוגמה, האיטרציה קצרה מדי, זה גם יכול להיות. או האיטרציה ארוכה מדי. היה איזשהו פרויקט בצבא שעזרתי להם להיכנס לסקרם ומה שהם גילו שבשבוע הם לא הספיקו לעשות שום דבר אז הם העריכו אני אעשה מיוט, בסדר? יפה אז מה שהם עשו, הם העריכו את הגודל האיטרציה לשלושה שבועות עכשיו הם הרבה יותר מרוצים אחרי זה הם העלו את זה לארבעה שבועות ואז זה התאים להם בול אבל כשהם החליטו לעבוד בצורה מסוימת הם התחייבו לעשות את זה לפחות איטרציה אחת שלמה לא משנים צורת עבודה לא משנים דרישות באמצע האיטרציה, אלא אם כן קרה משהו קטסטרופלי, אלא אם כן אי אפשר להמשיך את האיטרציה יותר. בדרך כלל אפשר, אבל תמיד כמובן יש מקרים שבהם אי אפשר, אז קחו את זה כיוצא מן הכלל, לא ככלל. זה משהו שאני אולי אתה תדבר על הדבר הזה, אני לא אדבר כרגע על burn down charts, שזה קיים בסקרם, אבל כשאנחנו נכנסים לאקסטרים פרוגרמינג, פתאום יש עוד המון דברים שלא היו קיימים בסקרם. בסקרם היה לנו את העיגול הזה של שניים עד ארבעה שבועות, אף אחד לא אמר לנו מה קורה בתוך העיגול הזה. ב-XP מדברים על המון דברים שקורים בתוך העיגול הזה. אוקיי, מדברים על הנושא של יוניט טסטים, מדברים על הנושא של טסט-דריבן דיבלופמנט, לא סתם לכתוב יוניט טסטים, לכתוב את הטסטים לפני שכותבים את הקוד. מדובר על פר פרוגרמינג. פר פרוגרמינג, מי פה שמע על פר פרוגרמינג? תכנות אגס. הרעיון בפר פרוגרמינג, שני אנשים יושבים על אותו מחשב וכותבים את הקוד ביחד, אוקיי? לא אחד על המקלדת ואחד על האחרון. עכשיו, מנהלים שומעים את הדבר הזה, אומרים, אוקיי, מלבד לחסוך לי בחומרה, איך זה יכול לעשות? בחומרה זה לא חסך לי, כיוון שבדרך כלל אתה תרצה ששני אנשים יהיה את המחשב האישי שלהם עם אימיילים, אז גם שם זה לא עוזר. פר פרוגרמינג נשמע מטורף, אבל יש מחקרים שמוכיחים, מה זה מוכיחים? מחקרים אמפיריים, או תוצאות אמפיריות,
של גוגל או מייקרוסופט עשו, מראים שאנשים יכולים להיות יותר פרודוקטיביים ויכולת יותר גבוה כשעושים פר פרוגרמים. הבעיה היא שאם אתה בא לאנשים ואומר, חבר'ה, בואו נעשה פר פרוגרמים, אנשים יגידו, בואו נלך הביתה, okay? כי זה נשמע מגוחך. אבל אז איך זה מתיישב עם העובדה שזה עובד? איך מתיישב עם העובדה שטסט דריבן דבלופמנט עובד? הרבה פעמים המילה אקסטרים פרוגרמים בלבד מונעת מאנשים להיכנס למתודולוגיה. וזה דבר שאני ראיתי בהרבה ארגונים. מנהלים שאומרים את המילה אקסטרים אומרים, עזוב אותך, לא רוצה להיות אקסטרים, אני רוצה פשוט שנעבוד יותר טוב, אני רוצה שנהיה יותר פרודוקטיביים, לא רוצה להיות אקסטרים. ולכן הרבה פעמים מה שעושים זה שלוקחים מתודולוגיה כמו סקראם ומשלבים בה דברים מתוך אקסטרים פרוגרמים. אני רק אעבור על עוד כמה דברים שיש ב-XP. אחד הדברים החשובים זה Continuous Integration, היכולת שיהיה Automated Build. Build שרץ לא כל לילה, אפילו כמה פעמים ביום. מבחינתי, אם אני עושה עכשיו צ'קין לסורס קונטרול שלי, אני רוצה לדעת כמה שיותר מהר אם משהו נשבר. נשבר יכול להיות לא מתקפל או אפילו איזשהו טסט שלא עובר. דרך אגב, Continuous Integration זה אחד הדברים שהכי קל להתחיל מהם, כי זה לא עוצר את תהליך הפיתוח של החבר'ה שלכם. זה כולם ממשיכים לעבוד בדיוק אותו דבר, שעכשיו פתאום מקבלים נוטיפיקציה אם משהו נשבר. לכן Continuous Integration זה משהו שאפשר להתחיל ממנו והוא יחסית קל לעשות. 40 hour week, 40 שעות עבודה בשבוע. כולם חושבים לעצמם. איך אפשר לעשות 40 שעות עבודה בשבוע? אבל עובדה היא שיש צוותים שעושים את הדבר הזה גם בישראל, ונהנים מאוד מהצורת העבודה הזאת, והרעיון הוא לתת לאנשים גם זמן לנוח, זמן להירגע, ועדיין להיות פרודוקטיבי בזמן שהם נמצאים בעבודה. ואפשר לעשות את זה. זה דורש משמעת. זה דורש איזשהם טכניקות שאפשר ללמוד. אז XP מדבר על הדברים האלה בתור חלק מהמתודולוגיה. אתה לא עושה את זה, אתה לא עושה אקסטריקט פרוגרמים. מרבית אנשים לא רוצים להיות כל כך סטריקט. הם רוצים ליישם חלקים מהדברים האלה כי זה מה שמתאים להם. לכן מה שאתם תראו במרבית הארגונים זה איזשהו בין חורג לשתי המתודולוגיות האלה. או לשילוב של כמה מתודולוגיות ביחד. הוא אפילו חלקי, לא חייב לכלול את כל הדברים האלה. אלה כל הדברים שעושים ב-XP, אני אחסוך ממכם, אלה כל הדברים שיש ב-XP שאין בסקראם. אוקיי? כל נושא של Customer Acceptance Tests. זה חלק מהמתודולוגיה שהלקוח כותב Acceptance Test ומריץ אותם בסוף כל איטרציה, ובסוף, כשכל ה-Acceptance Test של כל המוצר רצים ועוברים, זה אומר שהמוצר גמור. עדיף שזה יהיה אוטומטי כמובן. הנושא של כתיבה של Unit Testing, הנושא של Test Driven Development, של Refactoring. Refactoring, הגדרה של Refactoring זה שינוי קוד בלי שינוי הפונקציונליות שלו. לקחתם פונקציה ועשיתם לה ריניים, עשיתם ריפקטורים. לקחתם פונקציה ארוכה וחילקתם אותה לחמש פונקציות קטנות יותר, זה גם ריפקטורים, זה עדיין עושה אותו דבר. אבל עכשיו יותר קל להתחזק את זה, אפשר לעשות את זה המון דברים. הנושא של הריפקטורים, להיכנס לקוד שאתה לא אוהב, ועם היכולת לשנות אותו ובאמת לשנות אותו, זה משהו ש-XP, זה חלק מה-core values. אין מצב שאתה נכנס לקוד ואתה מקלל את הבן אדם שכתב אותו וזה לא משנה אותו. יכול מאוד להיות שתגלה שזה אתה זה שכתב אותו לפני חצי שנה, זה גם אפשר, קורה לי כל הזמן. אבל לפחות אני יכול לשנות את זה. למה אני יכול לשנות את זה? כי יש לי unit testing, אוקיי? אני יכול לשנות את זה, וזה בדיוק ההבדל בין קוד שאפשר לתחזק לבין קוד שאי אפשר לתחזק, שאתה לא מרוצה ממנו, אבל אתה ממשיך לחיות איתו, כי לך תדע מה יקרה. אוקיי? להיכנס ל-legacy code ולהתחיל לשנות את זה בלגן. אתם יודעים מה ההגדרה של legacy code? מישהו יודע? זה קוד שעובד, okay. עובד, אל תיגע. אבל העובדה היא שלגאסי קוד לא תמיד עובד, אבל אנחנו רוצים להאמין. שכן, עדיף לא לגעת בדבר הזה. אז כשמדברים על סקראם, הרבה פעמים מה שאני עושה, אני נכנס לאיזשהו אתר לקוח ואני אומר, תשמעו, עזוב אותך מ-XP, אוקיי? לא צריך להיות אקסטרים. אתה יכול לעשות, לעבוד בסקראם, שזה יותר מתודולוגיית ניהול. אפשר במהלך האיטרציה, אם אתה רוצה, להכניס יוני טסטים. אפשר לעשות Continuous Integration, אפשר לעשות את כל הדברים האלה. אפשר גם לעשות Acceptance Test, אם אתה רוצה שתוכל להריץ אותם בסוף. אפשר לעשות עוד כל מיני דברים, כמו שאתה תחליט על ה-Priorities, וגם תוכל לכתוב Customer Stories. כל הדברים האלה יכולים להיכנס. אז בסופו של דבר, יכול מאוד להיות שהלקוח יעשה XP. כשאני אומר לקוח, אני מקווה לקוח שלי בתור יועץ. אבל בהחלט יכול להיות שהלקוח ייקח רק חלק מהדברים האלה, ויעבוד איתם, ויהיה מרוצה, וזה בסדר גמור. אני לא חושב שצריך להיות דוגמטיים בדבר הזה. אני חושב שצריך להיות מאוד פרגמטיים. מה שעובד לבן אדם אחד, יכול מאוד להיות שלא יעבוד לבן אדם אחר, ולכן צריך להתאים את המתודולוגיה לצוות. אוקיי. אז הנה כמה דברים שלמדתי בדרך הקשה,
ייעוץ בכל מיני ארגונים, בחלקם זה הצליח, בחלקם זה לא הצליח. קודם כל, לא להכריח אנשים. אם יש משהו שדוחה אנשים, זה להכריח אותם, גם אם זה דבר טוב, אוקיי? נגיד שאשתי מכריחה אותי לנקות את ה... לזרוק את הזבל, אני ישר אומר לא. אבל אם אני יכול לבוא להגיד מותק, נראה לי שאני אזרוק את הזבל. כי זה הדבר הנכון לעשות. כמובן שאני לא עושה את זה, אבל בואו נניח רגע שאתם עושים את זה. אתם מבינים את ההבדל? זה קטע של מוטיבציה. אני מאמין שזה הדבר הנכון. לא תמיד כל דבר שאתם רוצים לעשות מתאים לקבוצה שבה אתם עובדים. אז איטרציות קצרות של שבוע לא בהכרח מתאים לצוות שלכם. איטרציה של שלושה חודשים גם לא בטוח שמתאים. אתם צריכים למצוא את הקצב שלכם. תיקחו את הבסיס, תתחילו מאיזשהו בסיס, תעשו איזושהי איטרציה עם דברים התחלתיים ואז תגלו את הבעיות. אל תשנו דברים יותר מדי לפני שאתם מתחילים, תתחילו אולי רק מדברים בצורה אינקרמנטלית. כלומר, תיקחו רק נושא של יוניט טסטים, רק נושא של אינטראקציות, וכל פעם תוסיפו עוד נדבך ועוד נדבך, עד שתקבלו משהו שאתם מרוצים ממנו. אם יש דבר שאני גיליתי בדרך הקשה, זה שכשמממשים המון דברים בבת אחת, הם בדרך כלל נכשלים. זאת אומרת, יש איזושהי דחייה של הארגון מהדבר הזה, כי אנשים לא אוהבים שינוי. גם אני כמה שנים אוהב להגיד, כן, שינוי זה חשוב וכו' וכו'. גם אני לא אוהב שפתאום מפתיעים אותי ואומרים גם את זה וגם את זה וגם את זה, לא סובל את זה, אוקיי? למעשה, אני בן אדם די צפוי. אם למי ששמע את ההרצאה הזאת פעם, אז הוא יוכל להסכים. אז הרעיון הוא להתחיל דברים וכל פעם להוסיף. אם אתם מוסיפים יותר מדי בבת אחת, אתם יכולים להגיע למצב שבו גם אם הדברים האלה הם טובים, אתם תקבלו דחייה מוחלטת. אז אם יש משהו שמומלץ להתחיל ממנו, זה לעשות רשימה של צעדים. תחשבו על זה כמו פרויקט אג'ייל לכל דבר. מה עושים באיטרציה הראשונה? באיטרציה הראשונה, נכניס Continuous Integration לארגון. באיטרציה השנייה, נכניס את הנושא של Quality. תעשו את זה ככה, יהיה לכם יותר קל להתמודד עם פרויקט עם התפעה של מתודולוגיה. אני נותנת עכשיו ל-Agile ו-Team System, בדרך כלל אני נכנס גם לדברים האלה, אבל מה שאני רוצה לעשות עכשיו, זה איזשהו Q&A קצר, אנחנו נוכל לכתוב את השאלות ברגע שה... פאורפוינט יגיב לבקשות שלי. מה שעוד אפשר לעשות זה להשתמש בוורד שלך כדי לכתוב את השאלות האלה. יש לוח מאחוריך. יש את הלוח. שנייה רגע. אוקיי. בואו ניקח את הלוח הזה. אפילו יש לי פה טוש. אוקיי. אז מה שאנחנו נעשה עכשיו, אנחנו נעשה איזשהו פרויקט אג'ייל קטן. והפרויקט אג'ייל הזה יהיה לענות על כמה שאלות. אז אנחנו נקדיש כמה דקות כדי לקחת שאלות את הדרישות שלכם, ואז אנחנו נעשה פריוריטי, אנחנו נעשה הצבעה על כל שאלה, ולפי כמות האנשים שיש בשאלות, אנחנו נענה עליהם בסדר הזה. אז אני, למי שיש שאלות, עכשיו זה הזמן. כן. מה התשובות של אג'ייל, תכנות את אג'ייל ניתוח ואפיון של דרישות בפרויקטים. אוקיי. ניתוח ואפיון אג'ייל. זה התרומה שלי. Take it or leave it. אני מבין את זה ואחרי זה אני אגיד לכם בדיוק מה הדרישות שלך. אוקיי, עוד שאלות. כן. אפשר להכניס פרויקט קיים או בחלקו כולו למתודולוגית אג'ייל? פרויקט קיים. בחירת פונט, אני לא עושה את זה עכשיו על הראשון. בסדר. כן. נשאלת על זה שתשתיות, למשל, בחורת צפות פרטישית מסוים, אבל את לא מתאים לתשתיות. אוקיי. תשתית. סוגי פרויקטים, בסדר? סוגי פרויקטים. כתב של רופא, כן. אינטליגנציה של טוב, כן. שאלה שאלת קודם, לא חזרו לה עדיין, הצוות מבוזר. צוות מבוזר. צוות מבוזר. כן. מה? כיצד מתמחרים?
תמחור. תמחור. אוקיי. אם אני רוצה להגדיר את זה במשפט, המשפט יהיה דרישות לא רציונליות? דרישות עם סיכון גבוה? כן, איך אני עושה את זה? לפעמים הלקוח הוא לא מתעסק באותם סיכונים שהביטוח מתעסק. דרישה בסיכון גבוה. וכשאנחנו נגיע לזה, בטח אני אבד ומדיחות לדעתם. אנחנו נמצאים את הלקוח שיכול להתמודד עם כל הדרישות שהטכנולוגיה הזאת מכתיבה ללקוח. מתי אומרים ללקוח שזה בלתי אפשרי? לא, בכלל, הלקוח צריך להיות מאוד מעורב בתהליך מהתחלה עד הסוף, צריך להיות נוכח ברמיטים מדי יום. הוא יכול להיות, הוא לא חייב להיות מוכן בסדר, הוא יכול להיות בין איטרציות. הוא משתפף ואיכשהו להגיד, זה הדעת להגיד, מה הדעת להגדיר את הדרישות האלה. מה השאלה? בוא ננסה את המשפט. אוקיי. שכנוע לקוח באג'ייל? לא, איך אתה מוצא לקוח שלא רק יכול להשתתף בתהליך אג'ייל, אלא יכול גם לעשות את זה בצורה אפקטיבית? שיעת לקוח שמבין את הרעיון, בסדר? כן, אני רואה שהדרישות שלנו הולכות ונערמות, אבל אחרי זה נעשה איזשהו מעבר להקיע. קודם כל, שלב ה-I-Level Design, אוקיי, של הפרויקט. יש לך שתי דרישות? כן, לא, זה באותו נושא. אוקיי. בשלב העיצוב של כל ספרינט וספרינט. אוקיי. אז אני אכתוב את זה בתור BDAF. BDAF זה Big Design Upfront. בסדר? Okay. זה מונח מאוד ידוע בעולם האג'ייל. ובידאף מול ספרינט. נכון? אוקיי, בסדר. בקשר לשאלה לפני זה, לאלו מכאן שאין להם פריבילגיה לבחור את הלקוח שמבין, האם אפשר ואיך אפשר לממש אג'ייל בפרויקט שבו הלקוח לא בקטע. הלקוח תמיד מבין מה שהוא רוצה. לא, שמבין אותנו. האם אני יכול לממש אג'ייל בלי שהלקוח יהיה? ואם הלקוח לא רוצה אג'ייל. אני יכול לנסח את השאלה, אני יכול לנסח את השאלה ככה, האם אג'ייל אפשרי בפרויקטים שהם פיקסט. בלי שיתוף לקוח. זה לא מעורבות לקוח. זה לא מעורבות לקוח. אם הלקוח לא רוצה להתערב. לא, יש יותר מזה. אם זה לדוגמה רעיון חדש שאתה מפתח או דן או לא. אז אנחנו עושים עכשיו דיזיין על הדרישות. בואו נחלק את זה, אולי יש פה כמה דרישות קטנות. אז אם הלקוח רוצה מה? לא, אני אומר, אתה מפתח רעיון חדש. אני לא מפתח רעיון חדש, ואין לי לקוחות. ואין לי לקוחות. זה? סתם. אין לקוח. בסדר? לא, זה כנראה גם התשובה ללקוח. כן. אמרנו דוגמאות של פרויקטים ספציפיים, דוגמאות של פרויקט. זה קצת בעיה לנקוב בשמות של לקוחות, אני אומר מראש, מרבית הלקוחות לא... אבל אולי דני יוכל לשמוע את הזמן, אבל... כן. בסדר. לפחות, אתה עושה פחות. כמה אפשר לממש מתודולוגיית אג'יליות ברמת הצוות כשהארגון הגדול לא כל כך מקבל את זה? זאת אומרת, אתה יוצא לך מין בועה אג'ילית כשהארגון מצפה... התנגדות מהארגון? עד איזה רזולוציה אפשר? בדיוק. זאת אומרת, האם אני יכול לצוות... בועת אג'ייל נקרא לזה? בועת אג'ייל נקרא לזה. בועת אג'ייל. אחרי זה כולם תזכרו שאמרנו בועת אג'ייל על הדבר הזה. כשהארגון מצפה ממך לדברים... אג'ייל. אוקיי. נראה לי שניקח עוד אחד וזהו, כן. היוסטים אמורים לעזור לי שלא יהיה לי שבירה של קוד. אבל בעצם אם יש שינויים בדרישות, אז זה באיזשהו למטה סביב משתנים. בדיוק. אז בואו נגדיר את השאלה הזאת בתור
תחזוקה של טסטים. אוקיי. בסדר? תחזוקה של טסטים. בסדר, אוקיי. נראה לי שזה מספיק לעכשיו. נראה לי שיש פה מספיק לפחות 10 דקות של תשובה. לכל אחד. אז בואו נעשה הצבעה קצרה. כל מי שרוצה לשמוע תשובה על השאלה הזאת, שירים את היד. בועת אג'ייל בארגון, כאשר חלק מהארגון רוצה, חלק מהארגון רוצה. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 9, 10, 16, 16.5. אוקיי, אז 16. אוקיי, תחזוקה של טסטים. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, מתי שהצבעת, ששאלת את זה. 9, 10. אוקיי, זה 10. אוקיי, ניתוח ואפיון באג'ייל. 13, 14, 15, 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
לממש אג'ייל בפרויקט קיים. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 12, אוקיי. תשתית, איך עושים תשתית בפרויקטים של אג'ייל? יפה, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, האם אני שומע 8? באמת חייב להצביע. 8. סוגי פרויקטים. למה התכוונתי שכתבתי? מתאימים. מה? כמה אנשים רוצים לשמוע על זה? 1, 2, 3, 6, 7, 8. אתם מתחילים להבין את הנושא של פריוריטיז. כן, צוות מבוזר. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. אוקיי. תמחור בפרויקטים של אג'ייל. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 15, 12, 13, 14, 15, 16. דרישה בסיכון גבוה. אתם זוכרים למה התכוונו כשאמרנו את זה? מי פה זוכר למה התכוונו? אוקיי, בסדר. 1, 2, 3, דרית את? 4, 5, 6. לא, לא, לא. אוקיי, דרישה, אתם רואים, גם דרישות זה כזה. דרישה בסיכון גבוה. להרים את היד, 1, 2, 3, 4, 5, 6. יפה. כנראה שהיא לא בסיכון כזה גבוה. מציאת לקוח שאשכרה בסיכון ורוצה לעשות את זה. מציאת לקוח שמתאים. איפה מוצאים כזה לקוח? 1, 2. זה מתחבר פשוט לברת אגל, זה טוב, זה לא. לא, לא נכון, שני דברים שלנו. אז אתה רוצה להרים את היד או לא? לקוח. שתיים. ביג דיזיין אפ פרנט מול קונטיניוס דיזיין. ואם הלקוח לא רוצה להתערב? 1, 2, 3, 4, 5, 6, זה לא ביחד, חבר'ה, זו דרישה נפרדת. 7.5. בסדר. שבע. כשאין לקוח, כשאין לקוח. 1, 2, 3, 4, 5, זה באמת. 7. 8 ספרתי לך? 9 ספרתי לך. אתה ספרתי? יאללה, נלך על 8. 8. ודוגמאות לפרויקטים באג'ייל. בסדר גמור. עכשיו מי יכול להגיד לי למה פה יש הכי הרבה נקודות? בידה. יפה. עכשיו, אני לא מתכוון לענות על הדבר הזה לבד. למי שיש פה ניסיון גם מוזמן להגיד את ניסיונו. אורן. כן. כאילו, קוראים לך כן, אתה רוצה, קוראים לו כן, אגוזי. אז כן, כן. יש לך משהו להגיד? יש לי משהו להגיד, שזה
משהו קטן, לא יודעים אם זה דגנות, אבל אני רוצה לזה בקצרה, דגנות זה ביג דיזיין אפרון, פשוט ראיתי את זה אתמול, ג'ון ספולסקי, בלוגר שיש לו חברת תוכנה, בחור מאוד מנסה בעולם ניהול תוכנה. ג'ואל און סופטוור. יואל. איך קורא לו יואל? הוא בעצמו ג'ואל. הוא ראיין השבוע באיזשהו אתר אינטרנט, שהוא כתב שם כל מיני דברים לגבי תהליכים של פיתוח של ניהול תוכנה וזה, אני יודע, אני חושב שזה די חדש הרעיון הזה. ובין השאר שם נשאל בתשובה לשאלה אחרת לגמרי, מה רע בתכנון מראש של בעוד, כמו שאמרת, בעוד 4 חודשים, תכנת הזה, יעשה מטלה בעוד 5 שעות. והוא אומר כזה דבר, שברגע שמטלה תכנותית יכולה לקחת, היא בערך, הוא אומר שזה בערך 5 שעות, זה יכול לקחת נגיד 3 שעות, וגם יכול לקחת 10 שעות, אבל הטעות קדימה הרבה יותר גדולה מהטעות אחורה. כי הטעות אחורה במקרה הכי טוב, במטלה של 8 שעות, ייקח שעה. כלומר, במקרה זה מינוס 7 שעות, במקרה הגרוע זה ייקח שבועיים. אז היכולת באמת להצליח בביג דיזיין אפרון, הוא לדעתי לא קיים. מהניסיון המועד שלי כראש צוות ובתפקוד בניהול של פרויקטים בשנתיים שלוש האחרונות, לא קרה אף פעם שהתכנון הכי טוב שיכול להיות והכי בשיתוף עם הצוות, שכל אחד באמת אמר באופן הכי אמיתי כמה הוא חושב שזה ייקח וכל דבר, לעולם זה לא פוגע הדבר הזה, בגלל שפשוט יצרפו את המון המון כלי אצבע. ומתו הספרינקלוב, הוא לטווח קצר הרבה יותר, הכמות שאתה יכול לטעות בה היא הרבה הרבה יותר קטנה, זה הרבה יותר נפלא. אוקיי. יש לי משהו להגיד לגבי. קודם כל, התשובה שלו הייתה לגבי תמחור, אני ספציפית ששאלתי את השאלה לא התכוונתי לתמחור. אנחנו גם מדברים על ביג דיזיין אפרון. נכון, מה שאני שאלתי, שאלתי על קודם כל, לדוגמה, אני אומר פרויקט בהיקף של כמה שנות אדם, אוקיי? שצוות מפתח במשך שנתיים. כמובן שאני חלק את זה לספרינטים, זה משנה מה גודל הספרינט, אבל הנקודה היא א', האם יש איזשהו שלב, או אולי אפילו ספרינט שכולו מוקצה רק ל-high-level design, אוקיי? שקודם אתה עושה איזושהי ארכיטקטורה של המערכת, ואז אתה תופף בכל ספרינט, לא תחלק, אבל זה רכיב רכיב, לא משנה מה. אוקיי? וב' מה בדיוק שלב הייצוב של כל ספרינט? זאת אומרת, יש, לא יודע, בכל ספרינט מעצבים, האם מעצבים את זה על ההתחלה, או שכל, כאילו, אני רוצה לשמוע את זה פשוט, ומי שיש ניסיון. בסדר גמור. דני, בוא, אני רוצה גם שאתה תגיד חלק מהניסיון שלך. אני אגיד את זה אחר כך, בסדר, אני אסכם כאלה דברים, כי אני רוצה לעשות את זה מובנה. אני רוצה את זה אז מה השאלה? ביג דיזיין אפרונט, מתי אתם עושים דיזיין בפרויקטים שלכם? כל ספרינט, בדוגמה שאני משתמש, והאם מישהו מכם יכול לדעת מה יקרה עוד? עוד, זה טוב שמותר. אפשר לפני שאתה עונה? כן. עלה פה נושא קודם שנראה לי שכן חשוב להתעכב, אבל אתה יכול להפריד בין הנושא של תכנון העבודה, כלומר גאנט וכאלה, אפרונט, לבין תכנון התכולות. עוד עכשיו על תכנון התכונה, על הדיזיין של התוכנה. אוקיי? זה שני דברים שונים. התשובות שונות. יש תכנון עבודה, אנחנו נראה עכשיו על תכנון הארכיטקטורה, בוא נגיד ככה, אוקיי? יש תכנון ארכיטקטורי שצריך לעשות. יש על זה? יש תכנון. יש תכנון שאתה יכול לעשות. אתה עושה, זה נקרא בסקרם ריליס פרנגל. אוקיי? אתה עושה איזשהו היי-לבל, אתה אומר מה בגדול אתה רוצה, מה היעדים שלך וכו'. אבל אחר כך שאתה נכנס לתוכו, אנחנו נעשה את זה אחרי ההשקה לא לקרוא לזה הרצאה, אתם תראו שבעצם הריליס פלנינג הוא טוב ויפה, וחשוב לעשות אותו, אבל כמו שרועי אמר בהרצאה שלו, הדברים משתנים תוך כדי. ולכן חשוב לעשות אותו מספיק טוב, אבל לא כל כך מדודק עד לרמת הפירוט של כמו השתת את זה לארכיטקטורה. ולכן עושים איזשהו ריליס פלנינג, וכל ספרינט מפוקסים רק על הדברים שהוחלטו באותו ספרינט. זה ההבדל בין ביג דיזיין אפ-פרנט לבין ספרינט לוקאלי. ולכן, אם אני מאמין, אני רוצה להאמין אם אני מאמין בביג דיזיין אפ-פרנט, לא. אני בעצמי, אני חושב שאתם יכולים כל החדשות את עצמכם, אם אתם רוצים נגיד לעשות איזשהו ריליס פלנינג או דיזיין של כל דבר שלא קשור אפילו לעולם התכנות, או לסקראם, או למתודולוגיה כזו או אחרת. קחו את החיים הפרטיים שלכם. האם אתם חושבים שאתם יודעים לתכנן מה אתם תעשו לא עוד 5 שנים, ולא עוד 0.5 שנה, עוד חודש מהיום? נהיה בצבא. זה הריליס פלנינג.
איפה אתה משרת? בשרם? אולי נהיה באחת. רק שאלה. אורן. לא, אורן. אלן גובר. אצלכם עובדים אג'ייל? כן. מתי אתם עושים דיזיין? שמי דקה שאני קודם בעצם את העובדה של סקראם ואג'ייל אומר שאני לא עושה תכנון אף פעם, אני פשוט רץ לו כדי ספרינט. העיקרון ששמענו אצלנו, אנחנו חשוב מאוד שיהיה תמונה כללית של איך הארכיטקטורה נראית. כל ספרינט החלטנו איזה חלק בתוך הארכיטקטורה אנחנו עושים דריל דאון פנימה. ותוך כדי הספרינט החלנו לעשות באמת את הדריל דאון לתוך הייצור. דרך אגב, מה שדי מעניין באספקט הזה, שסטירים שבראש שקט, שאתה יודע שתתקוף אותו בעוד כמה ספרינטים קדימה, אתה הרבה יותר רגוע לקבל קבלת החלטות. לפעמים נקבל במקרה שתכננו משהו לפני חודש, באמת חושב שתכנון היה ממש טוב. למרות שבכלל ידענו שזה ככה יהיה, כי אמרנו שזה בטח ישתנה בעוד חודש. אבל דווקא היום שאנחנו רגועים, ואנחנו ידענו שזה ישתנה בהמשך, אז קיבלנו החלטות טובות, כי הם לא היו, אנחנו יכולים לשבת עכשיו כל היום 9 שעות ולקבל החלטות, כי אחרת אפשר לעבוד. אז אתם עושים איזשהו סוג של דיזיין בהתחלה, ואז אתם עושים ריפיין לדיזיין בעצם. כן, הגשנו בהתחלה, בתחילת הפרויקט, בערך שבוע להבין ולא את סדר הדברים. אמרנו שבערך שבוע זה יספיק בסבב בגדול את השנה. אמרנו שתוך כדי הספיק, אנחנו נכנס דריזו לפנימה, ובינתיים אנחנו עושים מאוד טוב. אז זה אומר שאג'ייל לא בכך אומר, אל תעשה דיזיין, הוא לא אומר בכך, תעשה דיזיין. אנחנו עושים את מה שמתאים לפרויקט. אז אני ראיתי פרויקטים של אג'ייל שעושים אפילו סוג של ביג דיזיין הפרונט, הם חלק מפרויקט ענק. אם זה דברים פרויקט ביטחוני, הם צריכים להיות חלק מקבוצה של פרויקטים, הם צריכים לדבר אחד עם השני. לפעמים, לדוגמה, פרויקטים צבאיים, מקבלים חלק מהדיזיין כבר מלמעלה, מצוותים שבכלל לא עובדים אפילו בחול. ואז אתה צריך להתאים את עצמך. אבל אז אתה בונה לעצמך איזושהי מין בועה שבה אתה בונה מספיק דיזיין שאחרי זה תוכל לשנות דברים. זאת אומרת, לפעמים מה שהם עושים, בונים שלד. מה שיפה בשלד, אפשר להזיז בו דברים אחרי זה, אבל יש את האבני בניין הראשיות. אז יש מקומות שבו הם אומרים, אני עושה מספיק דיזיין, כדי שאפשר יהיה להתחיל לעבוד. יש מקומות, לדוגמה ב-XP, אומרים, לך על זה עד הסוף, תעשה דיזיין, אבל רק במהלך העבודה. תעשה את הדיזיין אפילו כל יום תעשה דיזיין. אפשר להתחיל ממשהו, אבל ב-XP בעיקרון, הרעיון ב-XP, ואומרים את זה כסוג של חוק, הדיזיין נעשה תוך כדי פיתוח, כל הזמן. כל הזמן הוא יכול להשתנות. ולכן, אני חושב שהמטרה היא לא שיש דרך אחת, אלא בהתאם לסוג הפרויקט ובהתאם לצוות, יש צוותים שיעשו יותר, יש צוותים שיעשו פחות. בסדר? אחרי שאני אומר לניתוח הראשון, יש לנו עוד 3 דקות, אז אני חושב שאנחנו נספיק רק 2 דרישות לפני ההפסקה. אולי אחרי ההפסקה, או אחרי ההרצאה שלך, אנחנו נעשה עוד כמה מהדרישות. בסדר? אז בואו נענה על עוד שאלה אחת. מה בא אחרי ביג דיזיין הפרונט? בועת האג'ייל. אוקיי, אז מה קורה באמת בארגון שחלקו יכול לעבוד אג'ייל וחלקו לא רוצה בכלל? אוקיי, אתן לכם דוגמה מארגון פה בארץ. אני לא יכול להגיד לכם איזה מקום זה, השם שלו מתחיל באמדוק. ומה שהם עושים, יש להם גם צוותים באירלנד ויש להם גם צוותים פה בארץ. עכשיו, הצוותים בארץ עובדים במתודולוגיה של CMMI, מתודולוגיה מאוד כבדה. הצוות שאני הייתי אצלו באירלנד, עובד במתודולוגיה שהיא שילוב של סקראם ואקסטרים פרוגרמינג. אז הם עושים איטרציות הרבה יותר קצרות, הם עושים ריליסים פנימיים, אבל פעם בשבוע הם מסנכרנים את הסורס קונטרול שלהם עם הרשנל, עם הקליר קייס של החבר'ה בארץ, הם מסנכרנים את הבילדים שלהם עם החבר'ה בארץ, אבל בפנים יש להם לקוח משלהם, זאת אומרת פרודקט מנג'ר משלהם, יש להם איטרציות של 2-3 שבועות, עד כמה שזכור לי, יש להם יוניט טסטים, טסט דריבן דיבלופמנט, הם עובדים בזוגות. אבל מה שחשוב זה שהאינטרפייס שלהם כלפי הארגון מתאים למתודולוגיה של הארגון. אז בועה של אג'ייל זה דבר אפשרי. וראיתי את הדבר הזה עובד ועובד בהצלחה. אנשים היו מאוד מרוצים מזה. עכשיו, החבר'ה בארץ לא היו בכלל מודעים לחלק מהדברים שקרו שם. הם לא צריכים להיות מודעים, הם קיבלו את מה שהם דרשו. הם היו מרוצים ובזה נגמר העניין. לדוגמה, אתה יכול לעבוד אג'ייל, אבל עדיין לעבוד עם גאנט צ'ארט. זאת אומרת, מבקשים לך פעם בשבוע עדכון לגבי מה קורה בגאנט. אין בעיה, תייצר גאנט לפי הסטטוס שקורה כרגע, אוקיי? אז התשובה, אני ראיתי את הדבר הזה, והתשובה היא בהחלט אפשרית. במקומות שבהם אין עדיין את הדבר הזה, או שיש רק צוות שעובד בתוך הארגון, ולא במקום פיזי, זה יותר קשה. מדובר בהרבה הרבה פוליטיקה. אז הצוותים שאני ראיתי שהצליחו לממש בועה של אג'ייל בארגון, זה צוותים שעשו את זה, ואז הראו שזה עובד.
זאת אומרת, ברוב המקרים הם לא ביקשו אפילו רשות. אני לא אומר מחר תלכו ותתחילו. זה, אבל אני רק אומר שהמקומות שקיבלו את הדבר הזה אחרי זה, זה מקומות שראו הוכחות מוצקות לזה שזה באמת עוזר. וקשה מאוד לשכנע אנשים ולהראות להם שהדבר הזה באמת יכול לעבוד, בלי להראות להם שזה באמת מצליח. לפעמים proof of concept זאת הדרך הטובה ביותר, כדי לייצר בועה של אג'ל ואמון, ואז אתה רואה אנשים הולכים להגיד, רגע, איך הם עשו את זה, איך הם הצליחו לעשות את הדבר הזה. נורא נורא מעניין לראות את הדבר הזה, וזה כשזה מתחיל מלמטה למעלה. כשזה מתחיל מלמעלה למטה, ממנהלים, בדרך כלל אין איזושהי בועה, בדרך כלל מתחיל מאיזשהו פרויקט פיילוט, אבל זה לא שהארגון מתנגד, אלא הארגון בודק את הנושא בשיא הרצינות ונותן תקציבים לדבר הזה. אז זה מבחינתי פחות נכנס להגדרה הזאת. יש עוד מישהו רוצה להוסיף משהו בנושא הזה? מישהו ניסה, מתנסה את הדבר הזה אצלו בארגון? אני רוצה להוסיף, בועת אג'ייל היא התחלה של הטמעה של אג'ייל בארגון, סקראם. מתחילים מלמטה למעלה, מלמטה למעלה, מתחילים בקטן, צוות אחד, שהאינטרנט שלו החוצה הוא רגיל, אבל לפעמים עובד אג'ייל. ואז לאט לאט דברים קורים בתוך הצוות, דברים טובים קורים בתוך הצוות, והשפטים, והמתנים, וכל אנשים מסתכלים בתוך הצוות רואים ורוצים לעשות אותו דבר. אם ככה, עושים אותו מה. תודה רבה, דרקור. יש לי רק... היה לי ניסיון חלופן של כל שנה וחצי שהוא לא פרק איזה מסיבי של צוות אימא וצוות פה ו-300 איש בתכונה שתי צוותים שהוא כל מה זה עשרה איש, עשרה איש שהוא לקוח שבאמת מאוד שמרה ולא פתוח ומה שאני בילי באופן אישי שהדברים שניתן לשלב ולקבל ערך מהם מאוד גבוה הם יחסית לא ניתן להשקיע מאוד מעט ולקבל להחזיר מאוד גדול ואני איזה הקמה של כל כנסת לגבי של דבר מאוד מאוד בסיסי לא שעשו פקקג'ים לצורה של איתו קומפילציה היה לו מצב שפשוט עשרה איש התקשקשו יום שלם שהוא נתן ארגון ונוראי נתן הכסף רק לעשות קומפילציה אז להשקיע שעתיים עד חצי יום בהקמה של כל כנסת לגבי שנשאר חסר ארגון כסף, מה שבועים, נשאר זה אתם רוצים? אני אשים פה עוד שאלה מעניינת שהרבה פעמים שואלים ואחרי זה נצביע שנהיה לנו לאחר כך מאיפה מתחילים? מאיפה מתחילים? אוקיי, הטמעה כמה אנשים פה רוצים לשמוע תשובה על השאלה? טוב, בואו נעשה הפסקה קצרה, אני רק רוצה להראות לכם שעד עכשיו הספקנו מעט מאוד מהפיצ'רים, אבל עשינו את הכי חשובים. מבחינתנו זה רמה של, רמת המיקרו של עבודה של פריוריטיז מול לקוח, ואנחנו נספיק עוד באיטרציה הבאה. רבע שעה הפסקה חבר'ה.